עגבניה היא אחד מהירקות האהובים, ולכן החלטתי לצלם לכם שלושה סלטי עגבניות ברמה של מסעדה, שאפשר להכין בבית בכלום עבודה. בואו נתחיל. אני מעביר לתבנית מיקס של עגבניות שרי, מפזר כמה ענפים של רוזמרין ומעל הכל שמן זית, טיפה מלח וכפית דבש, שהתקרמל בתנור והולך מעולה עם החמיצות של העגבניות. ערבוב קטן ולתנור על מצב טורבו 250 מעלות. בינתיים נכין את החלק הקריספי של המנה. אני חותך פיתות לקוביות בגודל בינוני, מעביר לתבנית עם שמן זית, טיפה מלח גז ופלפל שחור, נותן ערבוב אותנטי ומכניס לתנור במקביל לעגבניות. לקורטון היא מספיקה רבע שעה והם הופכים לשחומים וקריספים ואפשר להוציא אותם. ואחרי עוד רבע שעה פחות או יותר, העגבניות נצרבות והופכות ליצירת אומנות. עכשיו אפשר לחזור ולהרכיב את המנה. שכבה יפה של לבנה או ריקוטה, מעל את העגבניות כשהן עדיין חמות, הקרוטונים של הלחם, ומעל הכל את הרוטב הטעים של השמן והעגבניות שהצטבר בתבנית, וקיבלנו מנה לפנתיאון. ועכשיו נעבור לגרסה השנייה עם טעמים משלנו, מאוד פטריוטי מצידי. אני מתחיל מלהכין חומוס קריספי. אני מעביר לתבנית חומוס מבושל שיבשתי מהמים, מזלב שמן זית ומוסיף תבלינים, חצי כפית כמון, כפית שטוחה פפריקה, כפית זירי כוסברה שאני כל כך אוהב, קורת שום יבש, כפית פפריקה מאושנת ומלח לפי העין. למי שלא הספיק לרשום, אין לכם מה לדאוג, כמויות המדויקות מופיעות בתיאור של הסרטון. אני נותן ערבוב טוב ומכניס התנור על 180 מעלות, כל 10 דקות נותן ערבוב קטן ובינתיים מכין את שאר הסלט. 4 עגבניות שאני חותך לפלחים, חצי בצל לפרוסות דקות, חופן זיתי קלמטה שאני קוצץ, חופן כוסברה וחופן שקדים כלואים או רגילים, מה שאתם מעדיפים. אחרי 20 דקות חצי שעה החומוס מוכן ואפשר לצלחת. אני מוסיף את החומוס לסלט, מזלף שמן זית, מפזר מלח, סוחט מיץ לימון ומערבב את הכל. את כל היופי הזה אני מגיש על טחינה יחסית צמיחה שאני מכין. טחינה, מיץ לימון, מלח ומים קרים, זה הכל. פס של טחינה במרכז של הצלחת ומפזר את הסלט בצורה של גל. מי אמר שסלט זה דבר משעמם? אז לפני שנחזור לתת את הביס המושלם, גרסה אחרונה. סלט פרשי ומרענן בטיבול אסיאתי. אני חותך 4 עגבניות לפלחים ומוסיף שועית ירוקה מבושלת. אם אתם משתמשים בשועית קפואה אפשר לשפוך עליה מים רותחים, לחכות 4-5 דקות, לסנן מהמים, לייבש והיא מוכנה. בנוגע לטיבול, חופן בצל ירוק, 10-15 עלים של ננה קצוצה, 10 עלים של בזיליקום גם הם קצוצים. תראו את היופי הזה. מעל הכל אני מוסיף קוביות של ג'ינג'ר, בוטנים קצוצים, פרוסות של פלפל ירוק חריף ואת הרוטב. שעשוי משלוש כפות שמן זית, שתי כפיות רוטב סויה, כפית דבש, פלפל שחור ומיץ לימון. נותן ערבוב טוב להכל וחוזר לתת את הביס המושלם. הולך להיות פה טעימות מאוד מעניינות. לפי הריח ואיך שזה נראה, זה מדהים. אז בואו ניקח את הראשון. טוב, זה טעים בטירוף. והאמת שפיתות עם לבנה ועגבניות זה פשוט לא יכול להיות לא טעים. עכשיו נלך. מאוד בוגר. כל כך שונה בטעמים, הוא פרשי עם כל היסווה טיבול. הבוטנים והעגבניות הולכים פשוט מעולה ביחד. סלט פצצה. ואם הצלחות לא מספיק גדולות עד עכשיו, בואו נראה איך זה יצא. האמת שזה מסוג הסרטונים שאני הכי נהנה לצלם, כי תכלס זה אוכל שאני אוכל ביום יום. כל אחד מהם כל כך שונה, אבל כל כך כל כך טעים. תבחרו מה בא לכם ולכו על זה. בתיאבון. אז כמו תמיד, אם אהבתם את הסרטון או את המתכון, תלחצו לייק, תעקבו אחרי הערוץ, ונתראה בפעם הבאה.